Love, Shine a Light, 13 דקות אחרי 11 בביטוב ברדיו ירושלים 101 FM ו-89.5 FM בשאר רחבי הארץ. לינוי, שלום. לינוי? כן. בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב, בסדר. הערנו אותך, אה? כן. טוב, אז זה למטרה הטובה והחשובה. אני אגיד את האמת, איך זה קרה. אני ככה נתקלתי בפייסבוק שלי לפני כמה ימים, ומישהו שמסתבר, לא ידעתי אפילו שאנחנו חברים, שמו דודי, והוא העלה ככה תמונה מבית החולים. נכנסתי לתגובות והבנתי שמדובר בחייל שנפצע בזמן הלחימה, בימים האחרונים, בלחימה בדרום כמובן, והחלטנו לעשות לו קצת טוב, ואת בעצם חברה שלו, נכון? של דודי? נכון. ספרי לנו קודם, תכף כמובן נתקשר אליו, אבל ככה בכמה מילים מה שאת יכולה, מתי הוא נפצע? טוב, אז זה קרה לפני שבוע, אני הייתי בבית וקיבלתי הודעה ממנו שהוא נפצע ברגל, ואחרי זה כאילו אני נסעתי אליו וכאילו כעיקרון נפצע ברגל וקרה כאן רצועה או משהו. ומה, באיזה בית חולים הוא התאשפז? אושפז? בסורוקה. בסורוקה. ועכשיו בעצם הוא שוחרר הביתה, נכון? נכון. איך הוא מרגיש? בסדר, לאט לאט, אתה יודע. אוקיי, ועכשיו הוא נמצא בבית שלו, אז ככה, נכון? נכון. אז אנחנו מחייגים אליו לדודי. אגב, הוא התעורר, לפי מה שאת יודעת? נקווה. אז בואו נחייג לדודי ונעשה לו שיחה קלה בהפתעה, נעניק לו גם קצת מתנות, מגיע לו. אז הנה החיוג לדודי. הלו. שלום. שלום. אני יכול לדבר עם דודי? עם דודי? רק שנייה. אוקיי, תודה. דודי, הטלפון. הלו. דודי? כן. מה קורה? בסדר גמור. מדבר מוטי פרנסיס, אתה בשידור חי ברדיו ירושלים 101 FM עכשיו. התקשרנו לשאול קודם כל מה שלומך. ברוך השם, תודה רבה. ולהגיד לך תודה בשם כל עם ישראל על מה שעשית ובעיקר החלמה מהירה. תודה רבה. יש גם עוד מישהי שאיתנו על הקו שרוצה להגיד לך כמה מילים. יש לך ניחוש מי זאת? לא, אני שם אצל מושג. תגיד שלום ללינוי. מה קורה? לינוי, הנה הבמה שלך גם להגיד לו כמה מילים. טוב, אז ככה, קודם כל אני רוצה להגיד באמת תודה בשמי ובשם כל עם ישראל ששומר עלינו כמובן. ודבר שני שאני אוהבת אותו הכי בעולם ואני תמיד פה בשבילו כדי לחזק אותו. וזהו. יפה, יפה. תודה ממי. דודי, תגיד, מה שאתה יכול ככה לספר לנו בכמה מילים על הפציעה, איך אתה מרגיש, מה ככה על התחושות של הימים האלה? באמת זה ימים לא קלים, זה סיוט שקשה להתעורר ממנו, ואני לא האמנתי שזה יקרה בגילי כזה, אתה יודע, אנחנו בסך הכל ילדים, כאילו. כמובן. תשמע, זה קשה, זה לחשוב על זה, ואתה מאבד חברים ואנשים שאתה מכיר. כן. אני מקווה שניפגש רק בשמחות וזהו, שזה יעבור. אמן. איפה אתה משרת? אני שריונר בחטיבה 7. שריונר, יפה, חטיבה שעושה עבודה מאוד מאוד חשובה בימים האלה ובכלל, אז אני גם יודע באופן אישי. תשמע, ואיך אתה מעביר את הימים האלה בבית? נח, משתדל על נוח, לא נוזז יותר מדי. צמוד לחדשות או מנסה להתנתק קצת? מנסה להתנתק בעיקר. הבנתי. טוב, אז תשמע, במסגרת ההתנתקות הזאת שלך, אנחנו רוצים בעזרת השם כשתרגיש קצת יותר טוב מתי שתהיה מוכן ותרצה, אז תגיע לכאן לירושלים, כי יש לנו הרבה מאוד פינוקים שאנחנו רוצים לפנק אותך. אתה מוכן? יפה, אז תקשיב, אתה מקבל מאיתנו כרטיס זוגי לסרט סטפ-אפ 5 בסינימה סיטי ירושלים. זה דבר אחד. אם תרצה עוד סרט, אז אתה מקבל מאיתנו גם כרטיס זוגי לסרט שושן החלוץ מרכזי בחיכובו של אושרי כהן, גם זה בסינימה סיטי ירושלים. בנוסף, אנחנו רוצים לתת לך ארוחה זוגית במסעדת פומפידו בירושלים, מסעדה כשרה בסגנון אירופאי בעמק רפאים 19 במושבה הגרמנית, וגם אנחנו רוצים לשלוח לך סלסלת פירות אקזוטיים מתנת VIP
והפרי שם יפנקו אותך ככה סתם כי מגיע לך עם סלסלה גם טעימה, גם יפה. כל המתנות האלה בדרך אליך, והעיקר תהיה בריא ותחזור כמו שצריך לחיים רגילים גם אנחנו. ולינוי, תודה על שיתוף הפעולה. תודה רבה, תודה. רגע, אתה יודע מה? עוד משהו, יש לנו עוד 2 דקות עד הפרסומות. איזה זמר או שיר אתה אוהב במיוחד? שימי על גולן, חיים שלמים. חיים שלמים, אז רגע, בואו נרשום את זה, ככה ממש תוך כדי, אני מחפש את זה על המחשב, חיים שלמים. רגע, הנה, זהו, האם נצליח ככה בשידור? יאללה, הנה, ככה ספונטני, קיבלת את חיים שלמים. דודי, רק בריאות ותודה. ביי ביי חברים. זיכרוני ממך משחר נעור